רוצה להדביק אותה לשים על עדן החלון, ושיראו שיש לי חנוכיה מהמאה ה-17, מחשב שלוקח הזמנה, בירה תוצרת רוסיה ומקלוני תה חדשניים, תערוכת ישראפוד, היא המקום היחידי בישראל המציג את ה-next thing בעולם המזון. איתנו באולפן ישראלה שטיר, נשיאת קבוצת שטיר המארגנת את התערוכה כבר 25 שנים. כן, נכון. הוא מדבר על צעירים כל הזמן, וחושב שהוא מבוגר. אז אני מרגיש. אנחנו לא סופרים פה. אז התערוכה 25 שנה, והחברה 35 שנה, אז אנחנו לא סופרים כאן. אני מרגישה כמו בת 20. זה הדבר החשוב ביותר, אז בי אותך, ינון הוא נולד זקן. אנחנו באמת רוצים לעשות איזושהי הצצה על דברים שבקרוב יכבשו את ה... את המדפים. את המדפים. מה יש לנו? מה הבאת לנו? אז קודם כל, בואו אולי קצת אני אספר לכם. התערוכה, תערוכת ישראפוד, היא בעצם תערוכה שיש בתוכה את כל מה שקשור למטבח המקצועי. זאת אומרת, הבאתי כאן גם נעלי קרוקס. לא! רק לא זה. למה? למה? כי זה נעליים של טבחים. ממש ככה, סגורות. אתם רואים? אבל הדבר החשוב הוא הסוליה. ולא מתחלקים איתם במטבח. תמיד הרצפה קצת... עכשיו הטעם הרע יגיע גם למטבח עם הקרוקס האלה, אבל זה מיוחדות שהם לא יחליקו. זה התחיל במקומות האלה. זה התחיל, דעתי זה התחיל אצל צביקה חסקלי, או איש שהמציא אותם, שצועד בנעלי קרוקס, אבל כן. דווקא במטבח זה יותר מתאים מאשר במקומות אחרים. בדיוק. התערוכה בעצם היא מיועדת לקהל מקצועי, שהוא יכול למצוא בה הכל. מהנעליים שלא יתחלק, כלים למטבח, כלים לעריכת שולחן, כוסות, מחבטות, כל סכינים. כל מה שנרצה, אבל הכל. אנחנו מעוניינים בענייני האוכל ואנחנו... המקצועי, כי אנחנו זללנים. אוקיי. אז אני הבאתי לכם כאן קצת highlights מה... Okay. יש כאן שמן, שהוא שמן בטעם סלמון, ושמן בטעם טורטופו, טריית קמהין. זה מופק מסלמון וזה מופק מטורטופו? בדיוק, לבן. איך הבנת את זה? זה פשוט נדרש לא נכון, כי לפעמים יש שמן... צד השמאלי שלך, פתאום... לפעמים יש שמן בטעם, יש שמן בטעם חמניות, והוא מורכב מזלזליות, יש כל מיני קומבינציות, יש כל מיני קומבינציות תוכלותיות. אז אני לוקחת חזרה את הדברים. את השמן הזה מייבאת חברת ריסטריטו, ואתם יודעים ששמן קמהין, בכלל קמהין הלא זה עולה, זה 6,000... אז כמה זה עולה השמן הזה? הוא יעלה לצרכן 60 שקלים בבקבוק קטן. יקר, אבל לא נורא. ומה זה הקרמבו שאני פותח? את מרשה לו לפתוח את זה? כן, כן, גם לאכול ולטעום. ואותה לא אותה חשיפת קרמבו הקפה הראשון בטלוויזיה הישראלית. הופה! עם ביסקוויט קינמון משודרג בפנים. שימו לב, רגע היסטורי. דווקא מייצרת חברה מקומית שנקראת פלדמן, שאתם מכירים אותה. גלידות פלדמן. בדיוק. מה עוד הבאת שם ישראלה? יש לנו כאן, יש לנו הרבה חברות מחול. יש לנו כאן את ההונגרים שהם הביאו כבד אווז, פתי אווז, שיש... זה מיועד לצרכן הביתי, וזה מיועד בקופסאות גדולות לצרכן המקצועי. תראה כמה זה נחמד, זה מגיע כזו עם פותחנית דבוקה מתחת. יש. וזו תמונה גם שנדע מאיפה המקור, מי שילם בחייו על הדבר הזה. יש לנו כאן בירות, אתם יודעים, דווקא בירה רוסית. אבל הרוסים לא ידועים בשתיית הבירה שלהם. אז הנה, אז אנחנו הוכיחו לי בתערוכה הזו, שלמרות שאנחנו יודעים שהם שותים רק וודקה וטובים בוודקה, אז יש להם בירה מצוינת, היא מופיעה בסרט. טוב, זה ממש על קצה המזלג. נכון. נאמר עכשיו, נסייר. רגע, תני לי את הבירה המרוחקת, בבקשה. זו קלה. מה זה? זו, וזו ה... וגם קונפיטורות. לא שאני שתיין, אבל אני חייב לשתות את הבירה הזו. ושל קבטיש בי קונפיטורות בטעם יין לבן ויין אדום. אוי, נחמד מאוד. כן, מדם מוצר חדש שלהם. זו בירה רוסית. אני אוהב את הריח. זו בירה רוסית? זו הרוסית? כן. כן. הדבר האחרון, שאני אראה לכם כאן אותו שהוא מאוד מעניין, זה חליטה תה אישית. שאת יכולה לקחת אותה איתך בתיק. ואתם מוצאים אותה מהאריזה. שנייה, ושמים אותה ככה. אין, איזה יופי. ויש לכם כוס תה בטעמים. חכי רגע, יש לך עוד קצת דברים, אני רוצה שנייה. כן, יש לך עוד להראות לנו, כי אנחנו צריכים לעוץ הלאה. צריך רק לומר תודה רבה לכל מי שהיה איתנו בתוכנית. אנחנו נטפל בחום אחרי זה. עד כאן התוכנית שלנו להיום. אם יש לכם איזה שהם הצעות, רעיונות, דיבורים, מה שאתם רוצים, אנחנו כאן כדי לשמוע אותם. שיהיה לכם יום מצוין. מיד אחרינו תהיה אלונה פרידמן עם המקצוענים 10, ומיד...